גבירותיי ורבותיי, ladies and gentlemen, ערב טוב. אני ראש בית הספר למוזיקה אורי רום, מאוד שמח לראותכם כאן. זה ערב מאוד מרגש ומאוד מיוחד בשבילנו. חלק ניכר מהקהל כאן התאסף כדי לחגוג את זכרו של פרופסור הוגו קאופמן, מיד אומר כמה מילים על כך. אבל לכם אני רוצה לספר בשתי מילים על פרויקט הברוק שאותו אנחנו מגשימים כעת, לא מעט בזכות תרומה נדיבה מאוד של משפחת קאופמן. לפני, לא, אני לא אגיד לכם אפילו מתי זה היה, מתישהו כנרת הברוק הבינלאומית שתשמעו הערב, קטי דברצני ואנוכי, למדנו כאן במוסד הזה כשעוד נקרא אקדמיה, זה היה מתישהו בשנות ה-90, אז אני כן מספר לכם, בחיתתה של יוכבד שוורץ, הצ'מבליסטית ואומנית הברוק, שלשמחתי הרבה מכבדת אותנו ערב בנוכחותה. שנינו נשבנו באותו הערב, באותה השנה שבה עשינו קורס ברוק עם הרבה אלמנטים פרקטיים בקסמה של מוזיקת הברוק, כמו שאני בטוח שגם כולכם תשבו הערב אם לא כבר נשבתם. ומכאן הייתה קצרה הדרך מבחינתי לאחר לימודיי כאן, לימודי ניצוח, נסעתי בהצתה של יוכבד שוורץ ובמימון קרן של הקהילה היהודית בבאזל לאחד המוסדות החשובים ביותר להכשרה של מוזיקאי ברוק, האסכולה קנטורום בזיליאנסיס, ועכשיו נודע לי גם ממשפחת קאופמן שבעצם הוגו הוא תושב באזל, נולד בבאזל וגם למד מוזיקה באותו מוסד, זה קומפלקס שכולל את הבית ספר הזה וגם קונסרבטוריון. קאטי הלכה במקביל ללונדון והפכה לאחת מכנריות הברוק המבוקשות בעולם. היא כנרת מובילה של אנסמבלים שונים שאני בטוח שכל מי שאוהב את המוזיקה הזאת ומכיר אותה, English Baroque Soloists, The Orchestra of the Age of Enlightenment, תזמורת עידן ההשכלה, גופים מובילים בתחום הביצוע ההיסטורי. כאשר נכנסתי כאן לתפקידי לפני שנה וחצי, הסתמכתי על תקדים נפלא שעשה קודמי בתפקיד פרופסור תומר לב, שהביא את קאטי דברצני לעשות באולם זה לפני, אם אני לא טועה, כ-4 שנים את כל ששת הקונצ'רטי הברנדנבורגים של באך, חלקכם אולי חוויתם את הקונצרט הנפלא הזה, ומכאן הייתה קצרה הדרך לפרויקט הרבה יותר חשוב, ובעצם אתם נמצאים כאן ברגע מכונן, רגע שבו בית הספר למוזיקה בוכמן מטה כבר התחיל לפתוח מסלול לנגינת כינור ברוק מיינור. הכנרים שלנו הם כנרים מודרניים, אתם תשמעו אותם גם היום על כלים מודרניים, אבל הם לומדים לנגן עכשיו בהדרכתה של קאטי על קצ'טות ברוק. הקשת עושה הרבה מאוד הבדל בהפקת הצליל, על זה מיד קאטי עצמה תספר. ולמעשה אנחנו שומעים כאן אנסמבל שהתגבש כאן מתלמידינו בשבוע וחצי של עבודה מאומצת, שאנחנו החלטנו לקרוא לו אבירי הברוק תל אביב. מי ייתן וזה הקונצרט הראשון ולא האחרון. ותודתי הגדולה למשפחת קאופמן על התרומה הנפלאה, גם בית הספר הבינלאומי, ה-International School של אוניברסיטת תל אביב, שפתח לאחרונה פרנק לאוי, גם הם תומכים באינישיאטיב הזה של להביא את קאטי לעבודה כאן. ועכשיו לכבוד רב הוא לי לקרוא לאלמנתו של פרופסור הוגו קאופמן, שושנה קאופמן, שושנה וידין היקרים, תודה לכם שאתם כאן איתנו, תודה לכם על עזרתכם, ואני מאוד שמח להזדמנות לשמוע כמה מילים על פרופסור הוגו קאופמן ואהבתו למוזיקה. כמה מכם ודאי תוהים למה החלטנו לעשות, לתרום לקונצרט הזה של מוזיקה ברוק בשביל בן אדם שהיה כלכלן, והיה לו דוקטורט בכלכלה ולימד כלכלה במשך 45 שנים. והסיבה, כבר שמעתם, האורחים שלנו שמעו רבות על זה, שהוא, מוזיקה הייתה בשבילו האהבה הגדולה. אחד הקורבנות הראשונים שהוא עשה בשנות הנישואים שלנו היה שהוא קנה כרטיסים לאידה, לכבוד איזה מאורע שלנו, ו... עאידה זה בשבילו לא היה, זה לא היה ברפרטואר שהוא הקשיב לו, ובייחוד שלמחרת בלינקולן סנטר היה נישואי פיגארו, אז זו הייתה הקרבה גדולה בשבילי. מה שאני עוד רוצה להגיד, שפעם ישבנו בבודפסט במסעדה וחגגנו
יום הולדת של קלתי שיושבת כאן, והייתה שם רביעייה של צוענים שעברו משולחן לשולחן וניגנו מוזיקה צוענית. כשהם הגיעו לשולחן שלנו, הוגו אמר להם, אולי תוכלו לנגן לי משהו של מוצרט. הם הסתודדו קצת וחזרו וניגנו לנו מוצרט. אני חושבת שזו הייתה פעם היחידה בהיסטוריה של הרביעייה הזאת שהם ניגנו מוצרט במקום מוזיקה צוענית. כמו שכבר שמעתם, היצירה האהובה עליו ביותר הייתה Israel in Egypt, ישראל במצרים, של הנדל, שהוא חשב שזה צריך להיות בשבילנו היהודים, כמו שהמשיח בשביל הנוצרים בחג המולד. והוא דיבר עם כל מי שרק רצה לשמוע על זה שאיך אנחנו נעשה את ישראל במצרים, שזה יהיה יותר אהוב ומודע ליהודים. אז טוב, אז לא רק, הוא לא רק דיבר, אלא הוא גם תכנן עם המנהל המקהלה של קווינס קולג' לעשות קונצרט של ישראל במצרים. אבל מאוד קשה לקבל מקום שיש לו במה גדולה מספיק בשביל, כי יש תזמורת גדולה ומקהלה גדולה ולא כל מקום יכול להכיל את הקונצרט הזה. הוא וראש המקהלה בקווינס קולג' מצאו כנסייה שהייתה לה הבמה דרושה, והם כבר עמדו לקבוע תאריך, ואז באה הקורונה וביטלה את כל התוכנית הזאת. כשאנחנו פרשנו מהאוניברסיטה, לא הייתה שאלה איפה נגור. ברור היה שנגור על יד לינקולן סנטר, ואם אפשר היה לזכור דירה בתוך לינקולן סנטר, בעלי היה אדם הכי מאושר. אבל ככה גרנו שלושה בלוקים משם, ושמענו קונצרטים בלי סוף בלינקולן סנטר. כשעברנו למנהטן, אני לא יודעת כמה מכם מכירים את אוניברסיטת רוקפלר. היא ידועה במדעים וברפואה, אבל היא גם מטפחת מוזיקה קלאסית. כל יום שישי ב-12 יש שם קונצרט חינם של מוזיקה קלאסית, והסוליסטים הם ברמה שבשבילם זאת החזרה האחרונה לפני שהם מנגנים בקרנגי הול. אז אנשים נוהרים לשם והאולם תמיד מלא, וכמובן כולם מרוצים מאוד ומשווים את הפסנתרן לרובינשטיין ואת הכנרית ליצחק פרלמן. אחרי הקונצרט היינו הולכים למסעדה של האוניברסיטה, ושם ישבו כולם מסביב להוגו והקשיבו למה באמת הקונצרט היה צריך להיות, ואם הסוליסט ניגן לפי מה שצריך, יותר מדי מהר, יותר מדי. בכל אופן, זו הייתה ככה ישיבה על בנוגע לקונצרט. כמו שאורי, מנהל בית הספר, כבר אמר, כשאנחנו, הוא שמע שהוגו נולד בבאזל ולמד בקונסרבטוריון שם, הוא אמר, גם הוא למד שם, אז כבר יצרנו קשר איתו. אני לא רוצה להאריך, כי אני יודעת שבאנו הנה לשמוע את הקונצרט, אבל אני רוצה להודות מקרב לב בשמי ובשם ידין וכל המשפחה שלנו, שזה היה תענוג לעבוד איתכם. אתם הייתם כל כך מקצועיים וכל כך לבביים, שאנחנו ממש נהננו לעשות את המבצע הזה. אני רוצה להודות גם לנכדים שלי שנמצאים פה כולם ולא כל כך באים למוזיקה של הברוק, אבל לא יזיק להם לשמוע קצת ממנה, וכמובן לאורחים היקרים שלנו ולידידים שלנו שבאו הנה, ואני מקווה ובטוחה שתיהנו מאוד מהקונצרט. הנאה נעימה וערב טוב.
ערב טוב קהל נכבד, מצוין לראות כל כך הרבה אנשים כאן. אנחנו מאוד מאוד נרגשים לתת לכם היום תוכנית מגוונת, כולה מתקופת הברוק. כפי ששמעתם, משפחת קאופמן נתנה לנו מימון פנטסטי, ובזכותו אנחנו היום הרמנו פה קונצרט שיש בו כמה דברים שהם לא כקונצרט שגרתי. דבר ראשון, מישהו חסר, נכון? המנצח. אין מנצח. זאת תזמורת קאמרית שתנגן ללא מנצח. כולנו, כמו בתקופת הברוק, מנצחים, מובילים, ואת האנסמבל מוביל בדרך כלל כנר ראשי, ויהיו פה הרבה כנרים ראשיים, או מישהו מהצ'מבלו, והצ'מבלו פה יתמוך משם. שני פסנתרנים פנטסטיים שנתרמו למשימה ולמדו לנגן בצ'מבלו. מבס ממוספר, שזה משהו ממש תמוה, והם למדו את זה תוך שבוע. אנחנו מנגנים עם קשתות שנראות ככה, קצת אחרת מהקשת הרגילה. זאת קשת ברוק שכל מי שבח, טלמן, הנדל, ביבר, היו מכירים אותה, והיא קצת אחרת מהקשת הרגילה. בפרויקט הזה, מתחומתה של משפחת קאופמן, אנחנו קנינו כמה קשתות, ואני עוד הבאתי עוד כמה, והלווינו עוד כמה, וכולם מנגנים עם הכלים שלהם, אבל עם קשתות ברוק, שזה ממש מתאים לתקופה שממנה המוזיקה באה. והמלחינים באמת היו מכירים את זה טוב טוב. דבר נוסף, בדרך כלל בקונצרט יש סולן אחד, ופה אתם תזכו לשמוע 14 נערים ונערות, שהם יהיו הסולנים הערב, שהם זוכים לנגן פרק מקונצ'רטו ברוקי עם החברים שלהם. והם גם מנגנים פטוטי, הם גם מנגנים בתזמורת, כשהם לא מנגנים סולו אז הם מנגנים בתזמורת. אז זה באמת סולני הברוק של תל אביב. היצירה הראשונה שבה אנחנו נפתח, יצירה של המלחין גיאורג פיליפ טלמן, שהיה מכירו וידידו של באך וגם של הנדל, והוא כתב אוברטורה מאוד נחמדה בשם האוברטורה הבורלסק של דון קישוט. הסיפור, סיפור ידוע, הרומן הראשון בתולדות הספרות, דון קיחוטה דה לה מנצ'ה, האביר האציל, דמות אמנם קצת טרגית. הוא נאבק בתחנות רוח, והוא נאנח אחרי אהובתו, הנסיכה דולסיניה, ויש לו מין סיידקיק כזה, שהוא גם קטן, גם שמן, וגם רוכב לא על סוס, רוזיננטה היא הסוס של, של, של דון קישוט, אלא על חמור. רוסיו, רוסיו זה החמור של, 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 של סנצ'ו פנצה, הסייקיק של דון קיחוטה. אני חושבת שאתם באמת תבינו במה כל ברק מדובר, כי אנחנו נדאג לכך שזה יהיה מאוד מאוד ברור. Thank you.
מתקיף את תחנות הרוח. לועגים לסנצ'ו פנצה. Thank you.
בתו של רוזיננטה. Thank you.
Thank you.
Thank you.